שלום וברכה, היום אנחנו מדברים על פרפר בשם לבני נקסיה, פרפר נודד, פרפר בין הגדולים ביותר בארצנו, פרפר בצבע לבן, הנקבה מתהדרת עם צבע קצת צהוב, פרפר בגודל 60 מילימטר. כשמו כן הוא לבני נקסיה, הוא בצבע לבן והוא מטיל על צמח שנקרא קסיה. הצמח הזה נפוץ בגינות ציבוריות, אתם יכולים לראות אותו בשנים האחרונות יותר הגננים משתמשים בו. הוא צמח חזק מאוד, אינו דורש השקיה מרובה. ומה שמאוד מעניין בפרפר זה הצורת ההטלה המדהימה שלו וההסוואה שלו לסחלים שלו, שמתמזגים בצורה מדהימה ביותר יחד עם הצמח, הזחל בצבע ירוק, העלה של הצמח בצבע ירוק, ולכן הוא מתמזג בצורה שאם אתה לא מתמקד לגמרי ומתקרב לעלה, אתה כמעט ולא רואה את זה. היום אנחנו נראה גם את הזחל וגם נראה את הביצה, וקודם כל בואו נראה מה זה הצמח קסיה, איך מוצאים ואיך מחפשים. אוקיי, זה נקרא הצמח שקוראים לו קסיה. רואים פריחה צהובה, רוב השנה הוא בעל פריחה מדהימה ביותר. וכמו שאמרנו, הפרפר נוהג לעופף ולבחור עלה, להטיל ביצה אחת, והולך ומטיל על עוד עלה עוד ביצה. בואו נראה אם אנחנו מוצאים פה ביצה. הנה, אני כבר מצאתי ביצה. הנה, בבקשה, נעשה תקדים עם הטלפון. אתם רואים את הביצה? הנה הביצה. הנה הביצה הלבנה. נחזיק שנייה אחת כי זה אף ברוח. נחזיק את זה. הנה. זה נקרא ביצה של פרפר, ביצה בגודל 1.5 מילימטר, 2 מילימטר, ביצה לבנה. ובואו נראה אם אנחנו רואים עוד ביצה. הנה, מצאתי עוד ביצה. אתה מחפש על העלה, אתה לא רואה, אבל פתאום בצד, מאחורי העלה, אתה יכול לראות אותו. הנה, תראו את הביצה, נראה. הנה, ממש ממש עם ראש קטנה, כמעט ולא רואים אותה. אבל הנה, רואים אותה. אוקיי, זה הביצה. אחרי שהביצה בוקעת, בואו נראה את הזחל. שימו לב איזה מדהים, איך הזחל מוסווה. אתם רואים? הרוח שנייה אחת העיפה תעלה. הנה, זחל בצבע ירוק, נמצא במרכז העלה. הנה, בבקשה, מרכז העלה, זחל אחד. בואו נחפש עוד זחלים. הנה מצאתי עוד זחל, כבר יש לנו אחד פה, יש לנו אחד פה, כבר שני פרפרים שבעזרת השם יפקעו. ובואו נחפש אם אנחנו רואים עוד ביצים או זחלים. הנה, אני רואה פה עוד אחד פה, מרכז העלה, ממש הם תמיד נמצאים במרכז העלה, ובצורה מדהימה הם מוסווים. בואו נעשה חיפוש ונראה אם אנחנו מוצאים עוד. עכשיו, אחד הסימנים לראות זה עלים אכולים. אתם רואים עלים אכולים? סימן שרוב הסיכויים שזה מהזחל. זה יכול להיות גם מחרקים אחרים. שימו לב משהו מדהים. ביצה מצד שמאל, וזחל פה. אם עולים טיפה, מוצאים פה עוד ביצה במרכז העלה. אז בצורה מדהימה רואים פה את התפזורת. והנה, אני רואה פה עוד אחד. שימו לב כמה, אנחנו כבר מגיעים פה לאיזה 6-7 זחלים בתוך דקה שאנחנו מוצאים על הקסיה. אז בואו ננסה לראות אם אנחנו מוצאים אולי אחד גדול. כשהוא גודל, הוא מקבל צבע בסוף, לקראת ההתגלמות שלו, צבע צהוב טיפה בגוף שלו. הוא מגיע לגודל של כ-50 מילימטר לקראת ההתגלמות. אנחנו מחפשים, וזה לא פשוט למצוא אותו, כי הוא מסתתר היטב, כי אחרת אויבים רבים בטבע היו אוכלים אותו. אם זה הכבישים, אם זה ציפורים, הוא רואה בסופו של דבר בשרני. הנה, אנחנו רואים פה למעלה עוד. הנה, בבקשה, אתם רואים את זה. מדהים. טוב, אז אני שמחתי להראות לכם את הפרפר, את הזחל ואת הביצה, ונפגש בעזרת השם בסרטון הבא לעוד סוגים.